גבר, גבר, תן לי תרגיל אחד, אני פותר לך אותו בפחות מדרכה. וואלה סקוט אחי, אני מתקשה בזה ממש. אז בוא תראה לי איך אתה עושה. יאללה. הוצאת את המוט כמו שצריך, מיקמת את זה על החלק התחתון של השכמה, אבל העקבים שלך טיפ פעלו. אז מה שאני רוצה שתעשה, זה תוציא את המוט החוצה. שים לב שאני מטה את כפות הרגליים שלי ב-45 מעלות, כדי שיהיה לי יותר יציבות. זה יכול להיות גם קשור לנעליים, עדיף נעל שטוחה לסקווט, שבזמן הירידה אני רוצה לדמות כאילו מישהו הולך לשים לי אגרוף, אז אני שומר על לחץ בטני, חזק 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 כמה שאני יכול, והולך חזרה. יפה מאוד, אני רואה שאתה ממקם את זה על החלק התחתון של השכמה, מחזיק את זה בצורה סימטרית ושווה, לוקח 2-3 צעדים אחורה, יפה, פיסוק קל, 45 מעלות, לוקח אוויר ושומר על לחץ התוך בטני, יפה מאוד. נו, איך היה אחי? וואלה תודה רבה אחי, עזרת לי מאוד, אני אעקוב אחריך.